אני מראיירת על המתכונים שלך, ראיתי את הטארט מנגו שוקולד. לא רק אמרתי שאני רוצה שתכיני לי כזה, אני רוצה לראות בעיניים איך מגיעים לכזאת תוצאה. איזה כיף. אז מה, איזה איך כיף. זה מתחיל? אנחנו נכין תחתית של ביסקוויטים, נכון? נכון, תחתית של ביסקוויטים תחומים. שאנחנו טוחנים. בואי נתחיל לאט לאט. יש כמה שלבים למתכון הזה. הוא קצת ארוך להכנה, אבל לא מסובך. הוא לא מסובך, אבל הוא אחד המתכונים הכי מסובכים, אני חושבת, שיש לי בבלוג. כולם מתכונים מאוד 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 פשוטים. שמחתי לעזור, בחרתי מתכון. כן, בחרת את המתכון. לא, אבל באמת, את עושה דברים שהם גם למשפחות, שאפשר להכין עם ילדים. את עושה אותם נורא יפים, אבל כל אחד יכול להצליח אותם ברמה כזו או אחרת. כן, חשוב לי באמת שהם יהיו קלים. את באת לעבוד, אז שמתי ביסקוויטים. אז כן, 150 גרם ביסקוויטים, טוחנים אותם לפירורים דקים. מהמם. אוספים להם את הסוכר. אני רואה שיש חצי מכמות הסוכר שאת שמה בדרך כלל במתכון. איך את מפצה על המתיקות, או שזה מה שמקבלים? טיפה סוכר. זה מספיק מתוק, הטארט גם הוא מספיק מתוק. חוץ מביסקוויטים, יש דברים שאפשר להוסיף? יכול להוציא לך פה מהמזווה שלי, יש לי ממתקים כאלה קראנצ'ים. למה? כל דבר שיש בו שוקולד הולך. קורנפלקס או חום לבן. קורנפלקס נגיד. אז זה ככה לפי העין. לפי העין שלי. ועכשיו חמאה מומסת, נכון? מוסיפים חמאה מומסת. באת אליי מתל אביב, את גרה בתל אביב, נכון? נכון. היית גרה במושב? לא, אבל אני אעבור בקרוב לקיבוץ. נכון, אני יודעת, ליד עתלית, נכון? איך אני יודעת? תכף אני אגלה לכם. זהו, מוכן. מוכן? מוכן. טוב, הגיע הזמן לספר ששרית ואני אומנם לא מכירות המון זמן, אבל אנחנו סוג של משפחה, כי את נשואה... לניר. לניר. שאת מקטרת עליו הרבה בבלוג, אני רואה את זה. כל הבלוג זה רק איתורים על בעלי. כל הבלוג זה איתורים. וניר והשף הצמוד בעלי רונן, גדלו יחד בפנימיה, ממש היו באותו חדר, הם אחים, אחים בלב. אז אני כבר אוהבת אותך, כי אני משוגעת על ניר. וחוץ מזה שמצאנו את החיבור המתוק, אין יותר מזה. כן, חיבור זוגי עכשיו, דאבל דייט. כן. עושים לך הכל? לא, לא, מה פתאום? לא הכל? חצי. עוד קצת. למה? למה יש לי שיטה, איך מכינים קלצית כזאת, בלי להסתבך עם כל ה... כן. שמים חצי, מהדקים אותו ככה לדפנות. יפה. ואז את החצי השני. ואז לוקחים איזה ספל כזה ישר, איפה ראיתי פה? כן. מהמם מכונן. יש פה כמה מהממים. קחי פרחוני. זה מהמם כזה, לא? זה יותר יפה. אני כבר שמתי עליו עין מקודם. זה הבעיה איתכם, הבלוגרים. הכל איך זה מצטלם, נכון? המון המון דגש על האסתטיקה. ואז פשוט עוברים ככה. כן. עם האצבע ועם זה תוך כדי. אוי, זה אליפות. כל הדפנות. עם היד מלמעלה. עם היד וואי, מלמעלה. וואי, זה קלטית יפה יוצאת לך. נכון. ממש. טוב, עכשיו את החצי הנותר. כן. לבסיס. יו, זה גאוני, ו... אני עפה על זה. מהדקים אותו ככה. מושלם. זהו מוכן ומהודק. זה אחרי שנים שכל פעם שראיתי טארט ללא אפייה, התבאסתי מזה שהקלטית יצא לי מכוערת. תקשיבי, איזה כיף. אני כל כך שמחה שבחרתי את המתכון הזה, אליפות. אני יודעת שקיללת אותי קצת, כי זה מתכון מסובך. זהו, עשיתי את שלי, אני יכולה ללכת הביתה. כן, זהו. בכלל לא משנה לי במה למלא את זה. זה עובר הקפאה קצרה, נכון? זה עובר הקפאה קצרה או קירור ארוך. חזרנו, שריתו, שעכשיו מכינים קרם מנגו, נכון? נכון. אז צריך שוקולד לבן, שזה מאוד משמח אותי. כן. 200 גרם שוקולד. 250. לא, אין סיכוי שאת זורמת על 250, נכון? גם לא 202. לא נכון. 200. 201. 200. ואחד. אנחנו צריכות להעמיס את זה יחד עם שמנת מתוקה. שמנת לסף רתיחה. אני שופכת את השמנת על השוקולד. את המנגו אני יכולה בינתיים לטחון, זה מנגו קפוא, נכון? זה מנגו קפוא מושר. לא חייבים טרי ולעמוד ולקלף וזה. נכון, אבל כדאי. טרי זה טרי, כאילו... אבל לפעמים אם אין בעונה, אין בשל, נכון, זה פתרון מעולה. זה, זה פתרון מעולה, פשוט, וזה גם בדיוק גודל של שקית. אז הולך להיות קרם מנגו, אבל מואשר בשוקולד לבן. נכון. מה עוד שוקולד מואשר פה? בקרם מנגו. טוחנים אותו עם שמנת, קצת שמנת. שמנת מתוקה. כן. יופי. פחות מ... לא זוכר, בעת רבע כוס. אז יש לנו את הכמויות המדויקות, באינסטוש, בפייסטוש. יש לנו גבינת מסקרפונה, שכמו שאתם רואים, היא נתפסת, היא קשה קצת, צריך לרכך אותה.
את יכולה לרקח אותה בתוך הגנש, כי הוא חמים, אז היא תימס. קרין אומרת שאפשר לרקח אותה בתוך הגנש. אם זה, לא צריך להוציא אותו. היא פשוט מתחממת ויוצאת מהמקצף, את רואה? זה ממילא הולך ל... את רואה? איזה מזל שבאתי. לאבד מזון. לא, אני רק אקלקל אותך. אל תקחי דוגמה. אני רואה שיש לך הרגלי עבודה מדהימים. את רואה? זה לא היה קורה אצלך, נכון? את יכולה להגיד, את יכולה להגיד. אני מרשה לך להתנסה. זה היה קורה, אבל נגיד כל הקערות האלה פה בצד, זה לא היה קורה. מי שאתה תפקלים? שאני יודע כמה ילכלך. לא אני. אוקיי, אז נמשיך ללכלך. טוב. איך מתקדמים זה לזה או זה לזה? לא משנה, זה ליאללה, זה לזה. יאללה, זה לזה. וואו, אמרתי יאללה וזרמת, תקשיבי, אני לא... אני מודאגת. לא, כבר הבנתי שאת עוד שואלת. ניר לא יבין את מי אני מחזירה לו הביתה. טוב, עכשיו הנה דוגמה למשל לקרם, שאין לו יותר מדי סקס אפיל, ואת מצאת פתרון בדוגמת... אה, נכון, תבנית סיליקון. צריך לשיר איזה, שתי כפות בחוץ. הנה, אז תקחי פה אור קערה. תביא קערה. תנסו, ואני אקח שתי כפות, ואני אשאיר אותן בחוץ, נכון, בשביל הקישוט של אחר כך, לא חייבים, אבל בשביל שהוא יהיה כזה לא רק טעים, אלא גם וואו. זה הסודות הקטנים. השארתי שתי כפות. ששווים זהב. לכלכתי עוד כלי ושיש. את זה לאן מוזגים? אנחנו מוציאים את הקלטית ששמנו במקרר? כן. כן, אבל לא את זאת. דם, היא קפואה כבר. לא, היא לא יפה. הקלטית הזו, זו הקלטית שהכנו ממש מקודם והכנסנו לפריזר, והיא כבר קשה, אז רציתי להשתמש בה. אז שרית אמרה שהיא לא מספיק יפה. אבל היא לא יפה, הנה, אני הבאתי איתי קלטית יפה. זה פשוט כי לא היה לך חצי שעה עכשיו להסתדר כל פירור במקום שלו. נכון. זה מדהים, את פרפקציוניסטית משוגעת, את מודעת לזה? אז הבאתי קלטית יפה. טוב. וגם הכנתי מבעוד מועד טראפלס. פשוט כמו שעשינו עכשיו את הלבן הזה, אז לוקחים שוקולד מריר, שמנת באותה כמות, מערבבים, מקררים, מגלגלים. את זה לא גלגלת בידיים, אבל יש לך איזושהי תבנית שעושה את הדוגמה הזאת? ברור. איך הם ייצאו מושלמים ויפים. אבל מותר לגלגל גם בידיים. רצוי. אבל זה מהמם. רצוי. אז את מסדרת אותם? מסדרת אותם ככה. כזה יפה כזה פה. כן. אז יש לנו את זה. מכסים עכשיו בקרם. יאללה. כן. שופכים את הקרם יפה כזה פנימה. ואז בעצם בחיתוך יהיה לנו הפתעת שוקולד, נכון. מין כדורים כאלה, חצאי כדור. את נזהרת שהם לא יזוזו, נכון? ברור. יש לך שם פלטה. פה אחד זז, אני אחזיר אותו למקום. חצוף. משבר דיפלומטי, מה שהיה כאן. אוי, זה תענוג להסתכל עלייך עובדת. באמת, איזה עדינות. כל זה עכשיו הולך למקרר חזרה? כן, להתייצב טיפה. אפשר גם, אם אנחנו קצרים בזמן למקפיא. אז השלב הבא. שלב הבא. זה להפוך את האתר הטעים הזה למספטל. טעים אך קעור מעט. כן. השתי כפות שהשארנו מקודם. של מחית מנגו. נכון. לוקחת 100 גרם של שוקולד לבן. כן. ממיסה אותו, ומערבבת אותו עם הדבר הזה. אוקיי. זה יוצא מין שוקולד מנגוי. נכון, זה יוצא בדיוק, מין גנש כזה, אבל עם קצת צהבהב גם. כן. אני לוקחת תבנית סיליקון ספירלית, ואני פשוט מזלפת את זה פנימה. בעצם מקפיאה ומחלצת, וזה נראה ככה. זילפתי את זה בתוך התבנית, בתוך החריצים שלה. אפשר גם, זה לא פשוט למרוח. אפשר גם פשוט למרוח ולדפוק ככה, אבל זהו, אז יש לי ספירלה מהממת. אני פשוט מניחה אותה פה מלמעלה. אני בטוחה שאם אני מביאה מחוגה עכשיו, זה באמצע. אז קישוטים? קישוטים. הבאתי את שמי השני עם הרנג. כן. וואי, איזה נשיקות את עושה. תראו את השפיצים האלה. כמה זה מדויק וכמה זה יפה. את אישה משוגעת. איפה זה היה? אני פחד להוסיף לך את זה, לא במקום. לא, זהו, עכשיו זה כבר עכשיו חופשי. עכשיו זה פריסטייל? כן. ויש לי מקרונים שהבאתי ככה מסביב כזה. מקרונים, יואו, איך זה חמודים, הם קטנים כאלה וחמודים, אני מתה עליהם. מאוד. רגע, פה אני שמי שנבל בבית, אפשר אפילו לקנות כאלה. לפזרת קצת פנינים, כאן על כל הסעקים. יואו, על כל ה... יואו, יש פגמים קטנים מיקרוסקופיים. אז את מסתירה אותה. וואי, טוב, זה לא הסבלנות שלי, אין סיכוי. ככה את משקיעה בכל מתכון לפני צילום? יואו, את צריכה לראות את הבנות שלי, הן מתות על זה, הן אומרות לי, מתי מקשטים, מתי מקשטים? וראיתי שיש לך פה גם עוד... ואת עושה את הבנות שלך לקשט? ברור. מצאתי אצלך פנינים קצת יותר גדולות. מה זה מצאת? שדדת לי את המדבה, איזה כיף. קשט את זה ככה. בסך הכל, כל מה שיש פה זה דברים... אין פה המצאות על עלי זהב, כל מיני תבלינים מיוחדים. זה מדברים פשוטים. מסתכלית של מנגו קפוא מהסופר, ועדיין זה נראה מיליון דולר.
ואם נגיד אין לי מקרוני, מה אני יכולה לשים? ראיתי פה גם, הנה, כזה מרובע כזה. בוא ננסה אותו גם. טעים, בדקתי. הנה, אפשר לשים במקום זה את זה. איזה יופי. שריתי, היה לי מה זה כיף. אני לא מאמינה להגיד, אבל זה תכף נגמר. איזה פרסה, איפה אני אשים את זה? טוב, אני לא אשים, אני אוכל את זה פשוט אחר כך. למה אחר כך? תביא עכשיו. טוב. אנחנו נמשיך להיפגש. עכשיו אני כבר באה עם מוגות, אז זה יהיה בסדר. ואני אוהבת אותך מלא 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 מלא. איזה כיף, תודה. זה כיף היה. זה כל כך יפה שכואב לחתוך את זה.